מגיע אלינו עכשיו עדן. שלום עדן. שלום, אנחנו בסדר גמור, מה שלומך? מצוין, הכל טוב. עדן, ראינו קודם את הסרטון, וראינו שהעבודה שם עולה הון. איך אתה אומר לנו עכשיו שכל אחד יכול לבנות סרטון, טלסקופ? כמו שיעקב אמר קודם, כל הטלסקופים, גדולים כקטנים, יקרים כפשוטים יותר, בנויים על אותו עיקרון. כך שאם מישהו יכול לשים את היד על אופטיקה כמו מראה או עדשה, ויודע קצת לעבוד עם עץ ונגעות ולחבר קצת עץ, מתכת וזכוכית, אז זה יכול לבנות טלסקופ. זה לא מדע טילים. ומה הבאת איתך להראות לנו? אני הבאתי שני טלסקופים שבניתי בשנים האחרונות. אחד מהם הוא טלסקופ שמבוסס על מראות, והשני, הטלסקופ הזה, מבוסס על עדשות. איזה תחביב אתה מצאת על עצמך. מגניב. איך הכל התחיל? ספר לנו. האמת היא שזה התחיל כשקראתי לפני כמה עשרות שנים את הספר של עמוס עוז, קופסה שחורה. ובספר הזה הוא מספר על בין השאר על ילד שבונה טלסקופים, ושארתי שהוא פגש מישהו שבונה טלסקופים, וחיפשתי ומצאתי את האיש הזה, קוראים לו יוסי חורי מצמד הפרברים, הוא מנגן בגיטרה ובונה טלסקופים, הוא לימד אותי לבנות טלסקופים, וקניתי כמה ספרים, ובסוף אמרתי, אוקיי, הגיע הזמן לקפוץ למים, והתחלתי לבנות. איזה יופי, ולא מספיק שאתה בונה, אתה הדבקת בהתלהבות המגניבה הזאת גם את התלמידים והתלמידות שלך. כן, החוויה שלי להסתכל במכשיר ש משלב בנייה של גם מה שלמדנו בבית הספר, בחשבון ובהנדסה ובפיזיקה, וגם לחבר אותו עם קצת עבודת כפיים של עץ ומתכת וזכוכית, ובסוף להגיע לא רק לירח, אלא גם אל כוכבי הלכת הרחוקים יותר, ולרפיליות, ואפילו לגלקסיות שנמצאות מיליוני שנות אור מכאן, זו חוויה מאוד חזקה. ורציתי להעניק את החוויה הזאת גם לתלמידות ותלמידים בבתי ספר. ולפני כמה שנים, אמיר הרפז, שהיה מנהל בית הספר העל יסודי במשגב, קמפוס משגב, הרים את הכפפה הזאת, וביחד עם דני עובדיה וצוות המורים והמורות למדעים שם, בנינו סדנה, ושנה שעברה ילדים עברו שם סדנה שלמה, והם בנו טלסקופים אסטרונומיים איכותיים מאוד. והנה יש לנו כאן את נויה, שבנתה טלסקופ גם? איך התחלת להתעניין בטלסקופים ככה? למה לא פשוט לקנות? תתארי לנו את צורת העבודה בסדנה, כאילו ממש איזה כלים, איך השתמשת, מה עשית? את האמת שזה היה די במקרה, אני התעניינתי במדעים והצטרפתי לקבוצה של עתודה מדעית שיש לנו בבית ספר, ומשם התחלנו לחקור על החלל, ויצא שעשינו, בנינו טלסקופים. אני את האמת לא ממש ציפיתי לגודל ולאיכות שראינו בה. השתמשנו בכל מיני כלים שאפילו לא חשבתי שאני איפה משתמש בהם. וואו, מגניב. מה השלב הבא? לאן היית רוצה עוד לפתח את הפרויקט הזה? אני הייתי רוצה שעוד ילדים יתנסו בזה, כי זה בעיניי חוויה מאוד מגניבה, ושפתחת עוד תחומי ויכולה, כאילו, לגרום לך למצוא את תחומי העניין שאתה מתעניין. מדהים, איזה כיף. נויה, תודה רבה לך, ותודה רבה לעדן. בהצלחה לכם. תודה רבה לכם, וערב טוב. ערב טוב.